לפני שהייתי בן 19 הייתי בן 17. כן, בחיי? לא משקר, זה קורה. עמדתי אז בחדר המדרגות בביתי בחיפה עם חברי הטוב גדי, ואנחנו משחקים מתקות על שולחן שכמובן קיבל אבא מתנה מאחד הפציינטים, ואנחנו עושים, ויש טרנזיסטור קטן כזה חום עם חורים, עם גומי תפוס על המעקה, ואנחנו שומעים שירים. מה שומעים? ים השיבולים שמסתובב חווה אלברשטיין וכו'. ופתאום, אני לא אשכח את זה, בגילך פחות הייתי צעיר קצת יותר, לא שיר השכונה, שאז היינו מזועזעים מהתחת, אני לא אשכח, זה זיום מתחת ברדיו. לא, ואז אני שומע שיר, זרקנו את המטקות, נצמדנו לטרנזיסטור, סיפור אמיתי, ומאותו רגע, ועד היום, למי אני מדבר? איזה גדולים אתם. זה השיר, רבותיי. לא חשבתם שזה נונסנס? בואו נשיר את זה ביחד. כולם, הוא קנה אותם בזול, כפיים, קנה אותם בספקול שטן, והכין אותם מעט שהיא